האבטרים אחרים. כששואלים אותי, אם שואלים אותי, מה הדבר הכי טוב באבטר כשף האוויר האחרון, אני עונה ללא ספק הדמויות. יותר מהעולם, מערכת הקסם והלילה וכל הדברים. הדמויות. דמויות עמוקות, עשויות טוב בצורה מדהימה. ואת זה אני הבנתי מתוך העיסוק בדמויות, שזה התחום שאני הכי, אבל הכי אוהב באבטר, ניתוחי דמויות. להתבונן בדמויות הראשיות של האבטר, בתהליך שלהן, בתכונות שלהן. אז כששאלתי את עצמי בתקופה האחרונה אילו סרטונים אני רוצה לעשות בערוץ, עניתי בפירוש שאני רוצה לעשות ניתוחי דמויות. בסוף הסרטון אשאל אתכם שאלה בנוגע לסרטוני ניתוחי דמויות בערוץ. אבל לפני כן, בואו נתחיל ונדבר על אנג. אני אוהב את כל הדמויות באבטר מאוד, והתהליך שלהן מדהים אותי. אבל אם הייתם אומרים לי לבחור דמות אחת שאני יחסית מתחבר אליה, אני בוחר באנג. אנג ילד רך שעד לא מזמן היה תמים לגמרי. הקשיים שלו התחילו כשנודע לו שהוא האבטר, ואז איבד את חבריו שהפסיקו לשחק איתו בגלל זה, ואת התקווה לחיים שלווים ונחמדים. כי הוא עכשיו האבטר, והאבטר צריך לעזוב את ביתו וללכת ללמוד את הכשפויות במלא תפקיד בעולם. כשהוא מגלה שרוצים לשלוח אותו מג'יאצו, הוא כבר לא עומד בעומס הזה, אז הוא בורח מהבית, בורח מהצרות. אנג נופל בסערה למים ומתעורר בזרועות קטרה. הוא חסר דאגות, שמח ועליד, עד ששוב קטרה מזכירה לו שהוא האבטר. וזה עוד לפני שהוא מגלה על המלחמה והכל. לאחר מכן, בסוף פרק 2, קטרה מעודדת אותו, בתבונה וברגישות, לצאת איתם למסע לכותב הצפוני. בסוגריים אני אגיד שאי אפשר להסתכל על הסיפור של אנג בלי שקטרה תהיה מאוד מאוד נוכחת בו. קטרה עוזרת לאנג להתקדם כמעט בכל שלב של הסדרה. אבל דבר ראשון, הם הולכים למקדש האוויר הדרומי. למרות שקטרה סיפרה לאנג שכשפי האוויר נכחתו ושחלפו 100 שנים מאז, אנג לא באמת מאמין. אם היו אומרים למישהו שכל המשפחה שלו מתה ועכשיו הוא התעורר מתרדמת של 100 שנים, סביר להניח שהוא לא באמת היה מאמין ישר. גם אם היו מביאים לו הוכחות, הוא היה מבין אותם, אבל הרגש לא מבין עד שלא מראים לו. ולכן הם הולכים לשם, ושם נוחת על אנג האובדן הגדול מכולם. הוא רואה את השלד של ג'יאצו. ג'יאצו, המורה שאהב, וכל האנשים שהכיר, כל האומה שלו וכל העולם שהכיר ואהב, כולם עבדו. הם עבודים כבר 100 שנים, אין להם כמעט כל זכר. אנג הבין שכל מה שאמרו לו עד עכשיו זה נכון, ועכשיו הוא גם מרגיש עד כמה זה נורא. ואולי הביטוי הכי טוב למה שאנג הרגיש מזה, זה המשפט שלו עצמו. אני באמת כשף האוויר האחרון. אני באמת כשף האוויר האחרון. יש במשפט הזה צער וכאב נורא, וגם ייאוש. אנג יכול היה לשקוע ברחמים עצמיים רבים, ובצדק, להסתגר במשך תקופה ארוכה. אבל אנג לא. אנג בוחר, כדרך לעבור את זה, לראות את הטוב בסיטואציה. אנג לא חושב יותר מדי על ביתו וחבריו מהעבר. הוא מתרכז מאוד בקטרה וסוקה. וכפי שמתפאר לו אחר כך אצל גורו פתיק, חלק מהסיבה שאנג שרן נפשית את האבל, היא שהוא התרכז במשפחתו החדשה, קטרה וסוקה. אנג רואה בכל אדם ובכל סיטואציה את הטוב. כמה דוגמאות מהירות שמעידות על התכונה הזאת אצלו, אולי יש גם צד חיובי בכל הסיפור הזה. שהכרתי אותך אולי? שמחה? להילחם מול כשפי אש בעזרת שמחה? אולי כדאי שתנסה את זה. אולי כדאי להישאר, לברר מי הם. מי יודע, אולי הם חברותיים. הכל הוא רואה באופן חיובי. ואנג משתמש בתכונה הזאת שלו כדי להמשיך בחייו בשמחה. לראות את הטוב בכל אדם ומצב. הראייה הזאת מאפשרת לו להמשיך לשרוד. להתרכז בהווה, לא להתעמק בעבר, ולא לדאוג סתם לעתיד. ראיית הטוב היא זו שעוזרת לו לצוח את תחילת התהליך בסדרה. ההתמקדות בהווה, לראות את מה שיש לי עכשיו ומה טוב בזה, לא מה היה לי ומה היה יכול להיות לי יותר טוב. למי שזוכר, בתחילת הסרטון אמרתי שיש לי שאלה, יש לי התלבטות. אני רוצה לעשות סרטונים על ניתוחי דמויות. הבעיה שלי עם זה היא שאני יודע הרבה דברים על הדמויות. חקרתי וגיליתי הרבה דברים על הסיפור שלהן. אני רוצה לעשות הרבה סרטונים על כל דמות. נזכור כל פעם איזה עניין אחד. לנתח איזו בחינה אחת בתהליך שהיא עוברת. לדוגמה בסרטון הזה,
הכרנו איך אנג השתמש בתכונת ראיית הטוב כדי להתקדם בתחילת התהליך שלו. כל פעם לימוד דבר אחר עליה ועל צדדים אחרים שלה, שביחד מרכיבים לנו תמונה אחת שלמה ויפה של הדמות. החסרונות של הדרך הזו היא שאין באמת סדר לדברים. הכל קצת מבולגן, לא ברור איך הדברים משתלבים. אז השאלה שלי היא, האם יש לכם רעיונות איך לסדר את כל הניתוחים הקטנים האלה? שגם יתנו לנו צדדים רבים של הדמות, אבל גם יהיו באיזשהו ציר זמן מסודר שיהיה אפשר להבין. אז זה הכל היום, תודה רבה על הצפייה בסרטון. נשמח שתעשו לייק לסרטון ורישום לערוץ. ספרו לי בתגובות איך היה, איך נהניתם מהסרטון, מה אתם חושבים על הדילמה שלי. להתראות, ואהבת אתרים אחרים.